שמי צבי גרומן, אני גדלתי בירושלים, אנחנו מבינים בתולדות הארון, אני עובד בחברה קדישה, וזהו, אני גם איש ירושלמי. אמא שלי הייתה באמת, היא הייתה חסידה גדולה של שימני. היה לה מסורת נפש לכל עיסה, כל שנה למירון. 3 ימים היא לא ישנה, ישנה שמחן אליה ונתן אוכל לאורחים, אז היא עזרה לה קצת. גם בשעת מלחמה, אחרי תש"ח, היה אז מלחמות וכל זה, היא לא ויתרה. תמיד השתדלנו להיות בל"ג בעומר במירון. בלי הנהרה, את כל הילדים שלי, כל העסק הלקות עשיתי גם במירון. כל העניין של מירון בל"ג בעומר, זה השמחה. לרקוד זה אחד הדברים שמביא אותך לשמחה. מהתקופה שבאו לחתונות, ראו שהבחור הזה עושה שמח. אז קראו לי, ובאתי, מתי שיכולתי, באתי. אני רואה שהחתן שמח, רואה שהמחותנים שמחים, אז זה נותן לי את הכוח. הילדים שלי, לא ימלא את זה, בוישי, נחם, גלדו על זה. מירון גם כן, בחצר, הייתי לרקוד שעות. מה שאנחנו ידענו זה דטקה, אורה, וקדצ'קה, ובקבוק. השנה, לא ייסו למירון, זה סכנה. אני אהיה פה בירושלים, ולשמוח. כמו שיש אנחנו יהודים, אנחנו עם ישראל ועם הנפטר וכל מעדו בלרחמון ולטרוביה.